לא עולים, לא יבזורי, לא שגב, בטח נראה אותם בהמשך. האמת שמכבי תל אביב יכולה להרכיב 5 משחקנים שעברו בחיפה ונמצאים היום בשורותיה: גל מקל, יבזורי, לנדסברג, רנדל, אופייבו, אפילו עומדים בחוק הרוסי, אתה יודע מה? זה גם מפגש ראשון בין גל מקל לבין הקבוצה שאיתה הוא זכה בתואר האליפות בעונת 2012-2013, משחק שהוא כלה בסיומו 21 נקודות, 7 אסיסטים בניצחון על מכבי תל אביב. והאמת, איך נאכל את המשחק הזה? 40 הפרש במשחק הליגה הקודם, אבל משחק הגביע בלתי נשכח, אתם בוודאי זוכרים. משחק גדול היה לנו, מוצאי שבת, בואו נקווה שאנחנו הולכים לעוד משחק גדול. יאללה בוא, ירוק מול צהוב, פתיחת המשחק, מכבי תל אביב, מכבי חיפה יוצאת לדרך ההתמודדות, כדור ראשון בידיים של קולמן. נשמר על ידי לנדסברג. בואו נראה אם זו המגמה שמקל יהיה מול ורגס. ורגס, רייבס, קולמן. שש שניות להתקפה, ורגס מקבל את זה. המון סבלנות בהתקפה של מכבי חיפה, הכדור זז מצד לצד ורוז'ו לקח קליעה מחצי מרחק. כדור מן הצד, זהו צ'וברוביץ'. קולמן, צ'וברוביץ'. הנה הניסיון מהפינה, מדויק לשלוש. ורגס הוא לא קלייש לשוט האולטימטיבי, אבל אתה יודע, בסבלנות שכזו גם הוא קיבל את הקליעה, וכבר ראינו שוב מגמה בחיפה. ורגס מונע את הכדור מגל מקל. מילסאפ להתקפה. מעביר אותו עכשיו לגל מקל. נמצא בכושר קליעה אדיר. לנדסברג מנסה מרחוק, יוצא לו קצר, בידיים של מקל. אגב, ראינו קודם שלושה של ורגס. בשלושת האחרונים, 1 מ-15 מחוץ לקשת, עומד על 20% מחוץ לקשת ל3 נקודות. בינתיים ניסיון החדירה הזה של מילסאפ, נגמר בכלום. זה העקב האכילס של ורגס מבחינת הזה. מצד שני בוא נראה איך מכבי חיפה סומכים על זה שאלכס עם הגוף הגדול שלו עומד במרכז הצבע, מחפה, יופי של עזרה. ורגס. רוז'ו. נשמע שם על ידי מילסאפ. אתם איתנו בשידור ישיר, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, כמעט דקה וחצי בתוך המשחק. 3-0 לזכותה של חיפה. כן, ראינו לטובת מצטרפים שלשה של ורגס מהפינה. מקל. נשמע על ידי קולמן. פאול צ'וברוביץ' מיותר, כי חיפה הצליחה לקזז הרבה שניות מההתקפה של מכבי שעוד לא החלה בכלל. וזה אחד הדברים שאתה בהתלבטות עם אלכס צ'וברוביץ', אתה נותן לו פתרון הגנתי אחד והוא תמיד לצאת, אבל אם גארד חכם הולך לו על הרגליים או על כל הרגליים של גבוה אחר, הסיכוי שהוא ימשוך עבירה גדול מאוד. ניני. לנדסברג שם, הוא בורח. מכבי מנסים לרווח את המשחק ולדחוף את לנדסברג לפוסט-אפ. גם מכבי יודעים שברגע שמישהו מהזוג הזה, ורגס את קולמן, בבעיית עבירות, אז קצת יותר קל לשחק. עבירה לחובתו של רוז'ו. אופייבו. מקל. נכנס שם על הירוקים, לתוך היער, נגמר בידיים של ורגס. הלך הפוך מהחסימה. צ'וברוביץ' ממתין גם גרייבס. הנה גרייבס. מילסאפ על הגב שלו. ויטל לקחת אותו. מילסאפ מבצע עבירה. לא, כן עבירה. קודם כל בוא נראה את מקל. תראה, הפיק אנד רול בא מהצד השמאלי של המסך, אבל הוא עושה את השינוי כיוון ומעדיף ללכת לפה. אבל שוב, על אנשים, על הצבע, ובצד שני, הפאול של מילסאפ. מילסאפ לא נתן פוסט-אפ לגרייבס, אבל שלח יד מיותרת. גרייבס עכשיו מנסה מרחוק, ומחטיא אותו לנדסברג לכדור חוזר. חיפה צריכים להתפלל לאחוזי קליעה של גרייבס יותר טובים מהשלוש. אנחנו זוכרים את המשחקים שהוא מכריח את הזריקה. אופייבו. מאבד אותו. אני קצת מתפלא על אופייבו, כי אופייבו אמור לדעת, כי הוא היה אצל רמי אדר, וגם רואים את זה לאורך כל העונה, שמסובבים אותו לקו הבסיס, והעזרה באה. הנה, בבקשה, קולמן תכף מגיע. סגירה לאמצע, קולמן מגיע, זה כבר יותר קשה. הכדור הזה יישאר של מכבי תל אביב, מסמנים השופטים.
לנדסברג, אופייבו. את הלחץ המצוין של רוז'ו וורגה, זה עובד. אותה עזרה מצד חלש, למה מתעקשים על זה? כדור צריך לזוז מצד לצד. הולכים לצ'וברוביץ'. רייבס מתרומם שם על מילסאפ, מסתדר איתו. אתה שם לב להבדלים, פה יותר קל, כי משאירים בלואו פוסט 1 על 1. 5-0, מכבי תל אביב מחפשת נקודות ראשונות הערב. אולי מקל, ניני מנסה שלשה, שנכנסת. שוב, המשחק של מכבי זה ה-high pick and roll, הפיק אנד רול באמצע עם ריווח של המגרש. היה חיתוך טוב של אופייבו, אבל גיא פניני, שהיה עם 0 מ-7 במשחק האחרון, העדיף לקחת את השלשה. רוז'ו שם הולך בכוח. לנדסברג, ניני מרים את היד, לנדסברג. הולכים עכשיו עם מילסאפ מרחוק, והוא מחטיא. אנחנו יודעים שהעקב האכילס של מילסאפ זו הקליעה מבחוץ. הצד השני חיפה לא מצליחה להעניש, רוז'ו לא מוצא את הטבעת כבר פעם שנייה. ניני שוב, אותה בלטה בדיוק, הפעם אין לו נקודות. רוז'ו כדור חוזר. צריך לנסות להפעיל את אופייבו במשחק המעבר. מעביר אותו לקולמן. צ'וברוביץ' מוציא את הכדור החוצה, ניסיון מרחוק לשלוש והכדור הזה נכנס. נו, תראה, ורגס 1 מ-15 ועכשיו כבר 2 מ-2. שתי שלשות מהפינה, אז אתה יודע, אני מכיר את התזה שבפינה השלשות באחוזים יותר גבוהים. מקל כל הדרך, ירידה לא טובה של חיפה להגנה, ומקל חכם, הוא מנצל את זה. כן, משתמש בגוף יפה, מסיים ביד שמאל. 8-5. ורגס. צעדים, צעדים. יופי של הגנה, אופייבו יצא, עצר את הפיק אנד רול, גיא פניני לקח את החיתוך והספיק להגיע בזמן לגרייבס וגרם לו לצעדים. טבע קורא אליו את מילסאפ כדי לומר לו כמה מילים. חמש הדקות האחרונות של הרבע הראשון, מקל. רואים את הפיק אנד רול באמצע. אופייבו הולך עם זה עם כל הכוח. רייבס כדור חוזר. ורגס, קולמן חופשי ברחוק. הנה קולמן, הנה קולמן, הנה קולמן. מה, אני חשבתי שאנחנו שותים סופרבול עכשיו, שורגס רץ עם אוזניה ושומע אותך איפה למצוא את השחקן בפינה. יפה ניב. מקל מקבל אותו. אופייבו. ניני. הנה ההוצאה למקל. לנדסברג מתרומם, אף אחד לא יוצא אליו, אבל הוא מחטיא. כדור חוזר, מילסאפ. ניני מנסה ונחסם נקי שם על ידי רוז'ו. עבודה טובה של רוז'ו, מרים את היד כדי לגמור את זה, וזה סופרבול, זה טאצ'דאון. אוקיי, מכבי מסתמכים רק על זריקה משלוש, ומזיזים את הכדור מסביב. בואו נראה, יש את הזריקה של גיא, חוסם אותו מאחורה, אף אחד לא הסיר אותו, מילסאפ לא מנוסה כדי להסיר אותו, ואין מי שירד גם על זה. טאצ'דאון. שער השבת, שבת ביציע. כל מוצאי שבת בערוץ הספורט. Defensive team, and you look great, you know, in a defensive team. This is your ticket, I guess. Tell me something about the defense of Haifa this season. Well, it all starts with Rami, first of all. That's what he preaches every day, and that's what we do every day in practice. And I think this year we got more bodies that can play defense than last year. You know, we added John and we added Greg and we added Reggie, so we got a lot of people that can play into Rami's system, and I think that's why it's been so great so far. נדבר על ההבדלים ובעיקר על השיפור ההגנתי שחל
בקבוצה הזו יש לנו יותר גוף, יש סיסטם שעובד סביב הדבר הזה, מזכיר חלק מהשמות של האנשים שעושים את זה. בעצם אנחנו איתך? צ'אן טבק רוצה ריווח יותר במשחק ההתקפה, והוא רוצה גם לנסות יותר להיכנס לצבע, להפעיל את אייקו פואבו, קצת יותר גיוון התקפי, זה יעזור גם בהגנה אחר כך. תודה. 4 דקות אחרונות של רבע ראשון. חיפה עם הלחץ הזה, עד עכשיו זה עבד טוב. מילסאפ לא מצליח לסיים, שוב אנחנו רואים יכולת סיום לא מספיק טובה, טבק מסתובב, הוא מרים את רוצ'סטי. פייבו לכדור חוזר, לנדסברג. תשמע, בכלל נגד הלחץ של מכבי חיפה, אתה מעדיף 2 מוליכי כדור. 8 מ10 השחקנים על המגרש לבשו ירוק. רוצ'סטי עכשיו, במקום מילסאפ, המספר עדיין נשאר. שוטרס פליי, תרגיל קליעה שהולך לפוסט-אפ לגרייפס. הוציא אותו, חזרה אליו, גרייפס על פליני. מחטיא, צ'ובוביץ' לא מגיע לכדור חוזר. מכבי תל אביב עכשיו עם רוצ'סטי. סובב את האיש שלו, כדור מצוין לו, פייבו שתופס אוויר. פייבו מתוסכל, תשמע, הגבוהים של חיפה מפרפרים אותו עד עכשיו. צ'ובוביץ' קצר, פליני לכדור חוזר טוב, שולח את זה עכשיו למקל. פייבו כבר בצבע ממתין, הוא שוהה שם, שלא יקבל עוד 3 שניות עוד רגע. הוא צריך לעשות סלים מזה מהטראפיק, מהתנועה, הנה הוא יחליק עכשיו בפיק אנד רול, העזרות מגיעות. רוצ'סטי אל הסל, מה ששלו שלו. שולט בגוף יפה מאוד, ראית זיעה, תראה איזה מהירות. רוז'ו, עוד מעט תהיה חילוף כפול בחיפה, עברה על ורגס. עוז בלייזר ובקנר ייכנסו. במכבי תל אביב, איתי סגל. הנה בוא תראה את רוצ'סטי, הולך לכיוון אחד, חוזר לכיוון שני, מזהה שאלכס ג'ובוביץ' קצת איטי ברגליים בכדי לעצור את הכדור. הנה שוב, הופ, צד שני, קרוס אובר ימין לשמאל, ופינגר רול כזה מעיף את הכדור, טאץ' מדהים. פייבו שם לא יורד לפני שמסיים לשוחח עם בלק. הזדמנות ראשונה לבחור שחקן מצטיין למשחק הערב. סמסו את בחירתכם למספר הטלפון שמופיע בתחתית המסך, ואולי תזכו בפרס מתנה. סיפור ההצלחה של ספורטאז' נמשך עם קיה ספורטאז' החדש 2016. One is quite enough. קרם המין 2 ב-1, גם שמפו וגם ג'ל רחצה בבקבוק אחד. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי. ילו, בדרך שלך. רוצ'סטי להתקפה, ורגס, מולו. בקנר שם יוצא לרוצ'סטי, והוא פליני. לא יכול לקחת את הזריקה. 8 שניות נותרו להתקפה. כדור זה בפנים על שגב, עבירה של רוז'ו. אם נוכל לראות את זה, איתי לא חוסם. שנייה של רוז'ו. כן, תראה, איתי נוגע בו, שימו לב, בא מלמטה, הופ, נגיעה, ומחליק כבר לצבע, העזרה לא הגיעה בזמן. כי אם רוז'ו, זה רוז'ו היה, נכון? כן. אם רוז'ו מקבל אותו שנייה לפני זה, אז איתי סגב מתבלבל, פאול מתקיף, לא מוסרים לו את הכדור בכלל. יופי של מהלך של איתי. כדור ראשון, קצר. קולמן. דיברטולומיאו יהיה החילוף הבא אצל רמי אדר. ורגס. אנד וואן. בקלות, פשוט תבין, זה מהלך מוכן. פיק אנד רול בין רוצ'סטי למקל מכריח חילוף, ואז ורגס מקבל לכאורה את רוצ'סטי שבאמת יותר קל ללכת עליו לצבע. גל מקל לא נותן חדירות שכזו. שוב, הופ, חילוף, לשמאל, אנד וואן. 16-7 זו התוצאה. עברו ל-17, ורגס על הקו. נשים את 2 הדקות האחרונות, 10 הפרש לזכותה של מכבי חיפה.
מקל. רוצ'סטי. שמונה שניות נותרו לו. מוצא את מקל חופשי לזריקה, אבל הוא מחטיא. תנאה ראשונה של מקל לשלוש, מאז שהגיע למכבי, אם אני לא טועה. כן, אבל בליגה, כן. אנחנו לא מדברים על האירופה, כי אנחנו זוכרים את החצי השני בקזאן, נכון. אבל ההגנה שחיפה לקחה את החיתוך של שגב, הכריחה את הקליעה מהפינה. מסירה עוד לא כדור, טובה. ניני מצליח לתקן את זה, עבירה עליו, נוחת עליו בלייזר. מסירה לא טובה של די ברטלומיאו. איתי שגב קליל, יכול ללכת לך על הכתף הימנית, על הכתף השמאלית. רוצ'סטי. תראה איך ורגה שומר, הכנסנו לתוך הגופייה. מקל. מכריחים כמה אותם זמן גם אחורה. מקזזים מכל התקפה. לנדסברג בסוף וואו, עולה פנימה אל וואו. הסל ומשיג את הנקודות, גם עבירה. לנדסברג חותך מצוין את ההגנה. הגנה מצוינת של חיפה, אבל ברגע שלנדסברג עבר את קולמן פה, העזרות הגיעו מאוחר. גם העזרה של ורגס ממקל וגם בקנר היה צריך לקבל את לנדסברג גבוה יותר. בנדר על המגרש. חוזר מפציעה במקומו של ניני. קולמן להתקפה. ורגס. בקנר שם עם מקל במאבק, בקנר מתחת לסל, נקודות וגם עבירה של מקל. מקל כועס על שגב ואומר, מסביר לו איפה הוא היה צריך להיות. כן, אבל מכבי חיפה התבלבלו פה, כי מהספסל נשמעה צעקה ללכת אנדר, מתחת לחסימה עם ורגס. גל מקל הלך, אבל שגב יצא. באנדר אתה לא צריך לצאת, אתה צריך לצאת למקל לקבל אותו מהצד השני של החסימה, ואז נוצר החילוף הזה, ובחילוף הזה מסירת הקשת הזאת ימצא את מקל לעשות 3-point play. אבל בקנר בשלו, הוא מחטיא מן הקו. אתה זוכר מתי הוא החטיא פעם האחרונה פה? כן. 2-4 בדקות הקריטיות במשחק הגביע. מקל לבנדר. לנדסברג נחסם עכשיו על ידי בקנר. כשאתה לא רגיל לשחק נגד סגנון כזה, קשה מאוד. מה זה לייזר. הסגנון? דורך על הקו. הכריחו את לנדסברג עכשיו לקו הבסיס. והוא לא רגיל לשחק שם. תראה, סוגר לו את האמצע, מכריח אותו לסיבוב, ואז בקנר מגיע. מה הוא צריך לעשות נגד זה? לרווח, ללכת אחורה עם הפנים ולהזמין את העזרה ולמצוא את החותכים. אתה לא רגיל לזה, אתה תאכל אותה. חצי דקה האחרונה. שתי הקבוצות אין עבירות לתת. רוצ'סטי מתרומם, הוא מחטיא את הכדור הזה, שני ירוקים לכדור חוזר. זריקה טובה. ורגס, קצב טוב יש לנו, רמי אדר מסמן להרגיע, הוא רוצה כדור אחד. וואו, תראה איזה סימן. צוואר. 8 שניות. 6. 5 שניות ורגס מול שגב. צריך להעביר את זה לבלייזר, מתרומם מעל בנדר. בנדר לא שומר, וכאילו שומר. כן, אבל עוז לקח זריקה קשה, אבל בנדר כל כך ארוך. שנייה האחרונה תיצמד אליו. בוודאי, כל כך ארוך עם הידיים, יכל להפריע לו. רבע ראשון, מצוין של מכבי אנטר חיפה. 21. מכבי פוקס תל אביב, 9. וזה לא משנה, מכבי תל אביב בכל הרכב לא צריכה לקלוע 9 נקודות. Guys, you have one shot. אוקיי, זה מניו יורק, אז חברים, בשבילם זו התרגשות גדולה. Guys, you have one shot, one opportunity. So do your best. Come on. Who's going to take the vacation? Sydney, stay there. כשיש לך שיטה בהגנה, אז אתה רק עושה התאמות בהתאם ליריב. הנה, בוא נראה פה את אופייבו. לא נותנים לו לקבל, נלחמים איתו על המיקום. גם אם הוא היה מקבל את הכדור, הוא היה מקבל אותו רחוק. וההגנה האגרסיבית הזאת מביאה את משחק הריצה וסלים קלים בצד שני.
מכבי תל אביב מסמנת את רבע ההתקפה הגרוע ביותר שלה העונה בליגה. 9 נקודות. גלדסטון, אנחנו איתך. קודם כל תראו את יוגב אוחיון נכנס על גל מקל לראשונה מאז שחוזר מהפציעה שלו אחרי הטיפולים שעבר. ז'אן טבק אומר לשחקנים שאנחנו מוסרים, מאבדים את הכדור יותר מדי, צריך לשים לב לדבר הזה. הוא אומר, הזריקות שאנחנו לוקחים הן טובות, הן תיכנסנה, תמשיכו לעבוד, והוא אומר, אל תעזרו אחד לשני יותר מדי, כי זה יוצר חורים. לפעמים אתם מתלהבים יותר מדי, רוצים לעזור? לא. תעזרו רק כשחייבים. תודה. זה שיוגב אוחיון עולה זה חשוב מאוד לקראת המשחק ביום רביעי, כי כשאנחנו מדברים על נובוגרוד ועל חרוסטוב, יכול להיות שיוגב אוחיון הוא היחידי שיכול ללחוץ אותו, להתיש אותו ולא לתת לו לשלוט בקצב המשחק. מזכיר, אנחנו מדברים על הרבע ההתקפי הגרוע ביותר של מכבי תל אביב השנה כשבנדר מחטיא את הכדור הזה. ארז, זה מפגש בין קבוצת ההתקפה הכי טובה בליגה, מכבי תל אביב, עם 88 נקודות ממוצע, וקבוצת ההגנה הכי טובה בליגה. כן, אבל אתה יודע, עם כל הקרדיט שאנחנו נותנים לחיפה, בואו לא נשכח שדווין סמית, רנדל ואמבקו לא משחקים, ואפילו ארינזה שהיה פה בגביע והוא שחקן צבע איננו. כן, ארינזה לא בקבוצה. כן, כן, בסדר. אנחנו מדברים על... אבל יש גם את מילסן וסימונס פה על הספסל. נכון. גרייבס ממתין לכדור, התערבות טובה שם. והוא רוצ'סטי, ורגס עוצר אותו בעבירה. ואני חייב עוד מילה. מכבי שיחקו ביום רביעי בלובליאנה, חזרו ביום חמישי. אין זמן יותר מדי להתכונן למשחק הזה. זה אימון אחד ביום שישי, היום בבוקר משהו קל, ואתה יותר, איך אומרים, על השיטה, על הדרך. חיון. שיר של תל אביב, נגיעה ירוקה. כן, מכבי זנחו את כל ההתקפה, אתה יודע, משחקים רק את הדיליי סקרין, מישהו חוסם לגבוה שיבוא למעלה, לחסום לפיק אנד רול ומנסים לרווח את המשחק. הנה עכשיו לנדסברג חסם את סגב. הנה לנדסברג. צפוף מדי. 8 שניות. מגיע לרוצ'סטי מהפינה, והוא מחטיא. ורגס כדור חוזר. נכנס שם על סגב, מסובב אותו. יופי של הגנה. הנה ההוצאה לדיברטולומיאו. ושתי נקודות, והכדור של אותו. דיברטולומיאו עוזר מאוד למכבי חיפה. הוא בונה צעדים, נכון. שריקה מצוינת. דיברטולומיאו עוזר מאוד, נותן לרמי המון ביטחון שיש לו 3 גארדים שיכול לעשות להם את הרוטציה, והנה כבר קולמן הולך על ורגס. קולמן במקום ורגס. 10 נקודות לורגס, יופי של פתיחה. הנה, מכבי אני חושב עברו לאזורית, לחץ על הכדור. איזה מכבי? מכבי חיפה. מכבי תל אביב, סליחה, בהגנה, הנה, כן. לחץ על הכדור. מקל עוד מעט חוזר. אז מסתדרים באזורית שעוברת לאישית, מאיתה טיפה את הקצב. דיברטולומיאו. גרייבס חופשי, בנדר מאחר לצאת אליו, אבל למזלו יש כאן החטאה, אוחיון לא מצליח להשתלט על הכדור. מקנר כן. דיברטולומיאו. חיפה בטירוף על כל כדור. 5 שניות אחרונות. דיברטולומיאו. נתנו לו את הזריקה, וזה מה שהוא עושה. רוצ'סטי לא יודע. טבק דופק כאן כללה בקרואטית. אני לא מבין קרואטית, אבל דפק שם כללה לכיוון סגב. אם דיברטולומיאו הולכים אחרת מאשר עם ורגס, כי הוא קליעה. אני חושב שהוא התכוון לרוצ'סטי. למרות שהופיע בו פה, וזה אומר שהוא כועס גם על סגב. בנדר. מנסה שם להתרומם. מה הוא רוצה לעשות הילד? אם אין לו קליעה בשנייה הראשונה, ואם יש לו קליעה והוא מקבל לגיטימציה מהמאמן לזרוק, אז על הכיפאק, אם לא, להיות בשטף. סגב ולנדסברג על הספסל. אוקיי, כי לנדסברג עוד לא נח, ותראה איזה הרכב זה מביא את מכבי. מקל, אוחיון ורוצ'סטי, 3 רכזים. הנה האזורית, שמסתדרת לפי התרגיל ומתחלפת לאישית. קולמן. הולכים לגרייבס. לייזר. מחטיא. אוחיון. פייבו רוצה את הכדור שם, תראה את המאבקים שלו מתחת לסל, אבל רוצ'סטי מתרומם, ורוצ'סטי פשוט לא מוצא את הטבעת, לא יאומן מה קרה לבחור הזה. אתה יודע, לא הגנה, לא ניהול משחק, אבל קליעה, אם יש משהו
גם בימים הקשים, גם בימים הפחות קשים, היה לו, זו הקליעה. הוא איבד את זה לחלוטין. איבד, אנחנו מדברים... איך מחזירים לשחקן כזה ביטחון? הוא מספיק מנוסה כדי שזה יחזור לו. יכול שדווקא אם יהיה דווין סמית וזה יקל עליו את הלחץ, אבל תשמע, הוא משלם היום את המחיר על המשחקים שהוא שחק 39 דקות ו-55 שניות, כי לא הייתה ברירה ולא היה מחליף. ברטולומיאו, צ'וברוביץ' מתגלגל פנימה אל הצבע, הולכים לגרייס. לוקח את זה על בנדר. בנדר יש לו חץ על המצח, כולם לוקחים אותו. כל מי שבנדר נמצא, השחקן לוקח אותו. אתה יודע, זה טוב למשפט, אבל זה קליעה קשה, הוא לקח קליעה קשה. מקל. חיפה ב-28-11, הנה בנדר בצד השני. 28-13. לירוקים. הנה אתה רואה חילוף ההגנה שוב מהספסל, עוברים לאזורית. אז רוצ'סטי לוחץ למעלה, תראו את יוגב אוחיון עומד ראשון בקו השני, הוא ייקח את המסירה הראשונה, מקל למטה מחכה למי שיבוא מולו. ברטולומיאו הולך עם קולמן. והסתדרו, כל שחקן עם שחקן. גרייבס. זה לקחת אותו. זה לקחת אותו. ושם עליו עוד 2. זה לקחת אותו. שים לב, כל ההתקפות האחרונות. אופייבו. רוצ'סטי לסל. נו תגיד לי אתה. נו תגיד לי אתה. חדר יפה, היה בתוך הצבע. גיא פניני עומד להיכנס. 30-13 לפתיחה כזו. ומכבי תל אביב בטח לא חשבו, למרות ההרכב המאוד חסר. בלייזר שלשה על בנדר. נו תגיד לי אתה עוד פעם. אתה הבנת את זה ברוך? גם בנדר מרים את הידיים. קח אותי עוזר פעם אחת. קח אותי להיות עוזר שלך איפשהו. תגיד, אתה רואה את הפרומו לחמישיות, מכל מלמדי השכלתי, תגיד. שנייה, אסור לעזוב, מקו העונשין, ויש זוכים, בואי. סיפור ההצלחה של ספורטאז' נמשך עם קיה ספורטאז' החדש 2016. רוצים לטוס למשחק NBA ולפגוש את עומרי כספי? פרטים בטלפון או באתר. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. למשחקי הכדורסל נוסעים ברכבת ישראל. לפעמים זה לא משנה מה אתה עושה. פה הייתה רוטציה בהגנה, הגנה זזה, הנה אופייבו קופץ אחורה, אלכס מתגלגל, בנדר לוקח אותו, מגיע עוד פיק אנד רול, בנדר קופץ החוצה. אתה יודע, אבל כבר הכל הולך עליו, גם הוא הרים ידיים ולא הבין מה קורה פה. אגב, ארז בלובליאנה, יבזורי עלה חמישייה. עלה חמישייה. לא דרך עדיין על הפרקט. 2 שלשות בהתחלה, אם אתה זוכר. נכון, ואז ירד. והיום מילסאפ עלה בחמישייה. צריך לשאול את גלקסטון אם הוא יודע משהו למה הוא לא עולה. גלקסטון? אבי אבן מתערב בפסק הזמן, הוא אומר לשחקנים, תראו, הם עשו כמה קליעות משוגעות ואנחנו החטאנו כמה לאפים, אל תסתכלו על התוצאה, הדברים האלה יתאזנו. תודה. פיני מקבל את הכדור, מקל אל הסל, ירום. לא הולך כלום למכבי תל אביב במחצית הזו. שני לאפים, רוצ'סטי ומקל, בתוך הצבע. גרייבס. ברטולומיאו, איזה חור. הנה הוצאת הכדור לבלייזר שמחטיא, ריבאונד גל מקל. פס צועק טבק ומקל לא מצליח לסיים את זה, אבל היא טעות של צ'וברוביץ' שם שמאבד את הכדור לעצמו, ואז מאפשר למכבי תל אביב עוד הזדמנות, ועכשיו כדור חוזר צ'וברוביץ'. מכבי לא מצליחה לייצר נקודות, 13 נקודות, אנחנו 4:40 לסיומה של מחצית, ארז. אם מכבי לא יקבלו נקודות מאופייבו... ועכשיו די ברטולומיאו עם עוד שלושה, 36-17.
13, וואו. אם מכבי לא יקבלו נקודות מאופייבו, ואני מזכיר לך, משחק הליגה האחרון של אופייבו עם מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב, הופה. בנדר שלשה. שנה שעברה הוריד אופייבו ל-20 דפק פה הפרש. 25 נקודות נגד מכבי, והוא יכול לתת יותר. אם הוא לא יקבל כדורים בצבע ולא ישחקו אליו, יהיה קשה למכבי לחזור. 20 הפרש, 36-16, 4 דקות 10 שניות. טבק בטירוף, הוא רוצה מתפרצות. הכדור לא זז כן, אבל מספיק גם מהר. שחקנים איבדו ביטחון טיפה ולא רוצים לרוץ. מקל. שולח את זה לבנדר, אותה בלטה, אותה שלשה. הפעם לא. עכשיו אופייבו, דיבר תולומאו, כדור חוזר. בלואו-פוסט. אופייבו חייב לגעת בכדור, אי אפשר לעשות ככה כדורסל שהגבוה שלך לא מקבל את הכדור. שופרוביץ', דיבר תולומאו, קולמן פינה. גרייבס פינה שנייה, זה הולך לגרייבס. וקולע גם את השלשה הזו, איזה מטווח. הייתה חדירה של דיברטולומיאו, הייתה עזרה מיותרת, לא הייתה רוטציה. שלושים 39-16, מה התוצאה? מופרעת, אין לי מילה אחרת, ארז. 39-16, בוא נראה, הנה, 3 רואים דקות עכשיו, 20 שניות למחצית. דיברטולומיאו לוקח את האנד-אוף, עובר את יוגב אוחיון, שני אנשים באים לעזור, גם בנדר מפקיר את הפינה, זו המסירה הקלה, השחקן מלמעלה מקל, לא ירד עד למטה להפריע. פשוט קונצרט של מכבי חיפה, וזה לא משנה מי משחק במכבי תל אביב. מקל. בנדר מתחת לסל, כדי להשלים את זה. גרייבס נרדם. 3 הדקות האחרונות של המחצית. דגן יבזורי על המגרש בצהוב. דיברטולומיאו מולו. עוד מעט בקנר יחזור. לייזר. יכול להיות שיבזורי לא משחק בגלל הסרוכים האדומים או שזה כתומים? תן לי חוות דעת של צבאי. זה גלדסטון, זה גלדסטון. בנדר. חוות דעת של צבאי. אהבתי. לא, אתה יודע, אני עיוור צבעים. מקל. יאללה, לאפ, שלישי של מקל. פאול יבזורי, מאחור. בקנר על המגרש. איזה צבע זה? זה ורוד. זה ורוד. בתור תת צבאי. אני אומר לך זה ורוד, ג'ובה טוען שזה אדום. אוקיי. לייזר משאיר את הכדור שלו לוורגס. שבע שניות אחרונות. דיברטולומיאו חותך את ההגה, איזה יופי, וואו! איזה מה... זו הבעיה של דגן. איך הוא מניע את הגוף. כי דגן לא, קשה לו לשמור על חדירה, על הכדור. אופייבו אאוט לגמרי, ולטבק אין שום אופציה אחרת על הספסל. אאוט לגמרי, הוא הורג את מכבי תל אביב. יש פאולים לתת, מכבי תל אביב שתי עבירות קבוצתיות. כדור חוזר בידיים של אופייבו. יבזורי. לנדסברג, חותך שם את גרייבס, נכנס אל הסל. העבירה. מכבי חיפה משחקים בביטחון, אתה רואה את הכדור זז, פנימה, החוצה, ממש רוקדים על המגרש. ועם כל הכבוד הזה שבמכבי תל אביב חסרים שחקנים, זה לא אומר, תראה איזה שחקנים יש פה על המגרש. מקל ויבזורי ופנימי ולנדסברג ואופייבו, אין שום סיבה שהם יראו ככה. קצר. כדור יוצא החוצה של חיפה לדקה 33. תשמע, אני לא זוכר את מכבי תל אביב, בטח במשחק ליגה, במחצית כזו. קודם כל בואו על ההבדלים בהתקפה, ואתה זוכר שדיברנו על מכבי שהיא קבוצת שלשות, נכון שפארמר אז היה, אבל אם אין לך ביגמן בצבע ואין לך תנועתיות בהתקפה, אז לא תקבל את הכדור. מכבי מראים הגנה אחרת. גם 1 מ-5 מהקו. מהקו בכלל, לא, קודם כל לא הולכים מספיק לקו. לייזר. שירות
אותו לוורגס, הולך אל הסל, אף אחד לא מפריע לו, אבל יהיו כאן נקודות. תראה, ז'אן טבק סימן סוג הגנה שראינו על המסך שני אגרופים. אני לא יודע אם הוא רצה לחשוף את זה, כי יכול להיות שהוא שומר את זה במשחקים. זה לא משנה מה אתה שומר, זה חשוב איך אתה שומר. והנה כדור זז מצד לצד, גיא פניני בהגנה אינדיבידואלית נכשל, נתן צבע, עזרה לא הגיע. נכנסים אל הדקה האחרונה במחצית הזו. פייבו. לנדסברג, 2 נקודות. מחטיא. בקנר, כדור חוזר. די ברטולומיאו. 47 שניות אחרונות. 43-19. ורגס נחסם על ידי מקל, יישאר כדור ירוק, 14 לשון ההתקפה. יבזורי, אתה יכול להגיד גם סליחה, נתת לו מכה לפנים, בלי כוונה. נימוס זה חשוב. נתן לו מכה קטנה, לא בכוונה, זה היה לפנים או לצוואר? הוא אמר לו, כי יבזורי עשה פרצוף של אני לא יודע על מה אבל דגן אמר, מדובר. לא נתתי לו, אז ראינו עכשיו בריפליי. הוא אמר לו, ואז הוא הודה. ורגס יכניס את הכדור. העיף את בקנר, שם פייבו. ועכשיו עבירה של... עכשיו תורו של בקנר לגשת, אני חושב שהוא צודק. כן, היה שם פאול. בואו נראה את זה, תראו את זה. פייבו תופס את בקנר. רגע, תראו. זה כבר מאוחר. תפס שם את בקנר והעיף אותו. גם השופטים יודעים שהם איבדו את השריקה. את זריקות, כי אין אף אחד מהקבוצות לא עברה את תחום העבירות הקבוצתיות. מקל הכדור הזה, 30 שניות אחרונות, יהיה זמן לעוד כדור אחד של חיפה. נשאיר אותו ליבזורי. עבירה די ברטולומיאו. היסס מלקחת את הקליעה, העדיף את החדירה, די ברטולומיאו הקריב את העבירה. עכשיו יהיו זריקות. חילוף בחיפה, קולמן על המגרש. סגר בתל אביב. אתם ממשיכים לבחור את השחקן המצטיין, סמסו את שמו ובחירתכם למספר הטלפון ואולי תזכו בפרס מתנת. אסיקס פיוזיקס עם טכנולוגיית הג'ל הייחודית. עכשיו בחנויות. אסיקס. שחקן נשמה מחתימים ל5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי. ילו, בדרך שלך. מכבי תל אביב מגיעה ל-20 נקודות במחצית הזו, ורשמית זו לא תהיה המחצית הגרועה בתולדותיה. 18 נקודות תקלה בדרבי הראשון אשתקד. יש לה 20. ארגס. 7 שניות אחרונות. פאול לנדסברג על בקנר. רביעית קבוצתית של מכבי תל אביב. פסק זמן רמי אדר. Second, the guy that has Rochesky is inbounding, either you or you. Whoever has Rochesky and screen and clean, and Vargas go on Rochesky. Stuff. המחצית נהיה בשבת במגרש. מה למדת מפסק הזמן הזה? שמשחקים על רוצ'סטי, אבל רוצ'סטי יושב על הספסל. אוקיי. עוד טיימאוט. עוד פסק זמן. כן, היה לו 2, ביקש עוד טיימאוט, טבעי שרוצ'סטי לא על המגרש, אז רוצה לארגן את זה. אם העוזר מאמן היה מסתכל מתחילת הזה שרוצ'סטי לא על המגרש, אז היינו חוסכים דקה.
טבק נתקע עם עוד פסק זמן, מה אומרים? בוא נשמע מה יש לו להגיד. סגירת הצבע וחילופים אוטומטיים. שש שניות, 8 עשיריות. מה, רמי אתה רוצה עוד טיימאוט? למה הוא ניגש לשם? לא מספיק לו 2? לא נשאר עוד הרבה מה לדבר. רגס מכניס את זה. בבקשה, בבקשה. עכשיו תקשיב, אוברדוביץ' אתמול לקח טיימאוט, 7 הפרש, 7 שניות לסוף, על המנטור שלו, ליבקוביץ'. לא רק שאיבדו את הכדור, גם קיבלו שלושה, במקום שיהיה 9-10, נהיה 4. לא צריך להיות חזירים לפעמים. 6 שניות, כדור צהוב. מקל להתקפה. האחרונה במחצית הזו זו מילסאפ. נתקע עם הכדור. ניני משחרר את זה עם הבאזר, הוא מחטיא. סיומה של מחצית ראשונה. מכבי חיפה 43. מכבי תל אביב 20. 23 הפרש בחצי. מה יש לומר על זה, ארץ? תשמע, נכון שלא משחקים סמית ורנדל ובקווה, אבל אני אזכיר שגם שנה שעברה לא שיחקו לנדסברג ורנדל וסמית. ושיחקה פה אבל חמישייה שאמורה בוודאי. בטח לא להיראות ככה. מכבי גם עם 6 זרים, לא תגיד לי יש 3 עיניים, יש 3 אחרים. עוד פעם אני אחזור על מספר הדוגמאות שקבוצות שעם 3 זרים בליגה הישראלית ניצחה, אבל כשאתה לא מצליח להפעיל את אייק בתוך הצבע, אז המשחק שלך הוא סתמי. בוא נדבר רגע, בוא נשמע את דיבר טולומאו, יצחק דנסטון. John, amazing first half, both ends of the courts. Tell me something about that. Well, we're just trying to come out and play hard and play our game, and we did that so far in the first half, but we have to keep it up. That's the most important thing. I guess they want to change things in the second half. How can you stop them from doing it? We need to continue to play hard defense and run when we can. We need to play with the same pace we played the first half. Thanks a lot. Thank you. שחקנו חזק, צריכים לשמור על זה גם במחצית השנייה, הגנה חזקה, שומעים מכל מילה וכל נים בגוף של השחקן הזה ושל אחרים את הטראומות 100 שנים האחרונות, ובעיקר במשחק הגביע מול מכבי תל אביב, גם הם יודעים וזוכרים מה קרה בפעם האחרונה שמכבי תל אביב הייתה כאן. זהו, הפסקה כאן בהיכל רענן כץ, הלוא הוא אולם רוממה בחיפה. אנחנו אצל עידו גור וטליה סלן. שובו אלינו למחצית השנייה.
שנקבעה על המגרש היא שקובעת. וגילי כהן היה נחרץ ומהיר. 6 שניות, לימונד. האם הוא מנצח את המשחק הזה עבור הפועל תל אביב? כן! 2.2. 2 שניות ו2 עשיריות, אין פסק זמן. קרופורד יעיף איזה אאוטלט. רובי, אין לו, המשחק הזה נגמר. והפועל תל אביב מנצחת בהערכה 98. רובי, אין לו, המשחק הזה נגמר. והפועל תל אביב ב-4 ו-1, הפועל לא הסתדרה, ברחו ב-20 הפרש. בהפועל תל אביב ראינו את סימונס בדקות טובות לקראת הסיום, ובסופו של דבר המשחק הזה היה כתוב עליו הערכה, אף קבוצה לא ממש ידעה איך לנצח ואיך לסיים את הדקות האחרונות. אז בתוספת הזמן סינגלטון היה מצוין עם 8 נקודות, 2 שלשות וסל מתחת לסל, ואז הכל התנקז להתקפה אחת. הכדור הולך לרביב לימונד מול זליקוביץ', ימינה, שמאלה, זליקוביץ' מועד, משלם את המחיר, וזה סל ניצחון של הפועל תל אביב. רביב לימונד, לפחות הערב, הוא המלך של הפועל
אתם איתנו כאן בחיפה, לקראת פתיחתה של המחצית השנייה, 43-20. מה היה לנו? הנה תזכורת. אז מכבי חיפה, אתה יודע, ניצלו את ההרכב החסר של מכבי, אבל לא צריך להוריד כהוא זה ממה שהם עושים. הגנה אגרסיבית, משחק ריצה, פרקון בהתקפה, לבטל את מכבי תל אביב ככה ולעצור אותם על 20 נקודות במחצית. וזה, חברים, הם שיחקו נגד גל מקל ולנדסברג ופניני ואופייבו. יש פה שחקנים שצריכים להיראות יותר טוב. אבל אתה יודע, אני לוקח את זה לכיוון שעידו גור עכשיו אמר. אתה חושב שבחדר הלבשה עכשיו אמרו, בואו תראו את הפועל תל אביב, הם היו בפיגור והם הפכו את המשחק, בואו נעשה את זה גם אנחנו? אז זהו שלא. חזון אחרית הימים או ש... אז זהו שלא. טוב, מחצית שנייה, מכבי חיפה על המגרש עם ורגס ורוז'ו וגרייבס, קולמן וצ'וברוביץ', תל אביבי, מקל, לנדסברג, מילסאפ, אופייבו ובנדר. גלצון, אנחנו איתך? כמובן עם מכבי תל אביב שדברים מעט מאוד כדורסל עם השחקנים במחצית, פשוט באנרגיות הם ממש לא שם. זה גם מה שאנשי מכבי תל אביב אומרים לי, צריך קודם כל לחזור ולהיות בעניינים, הם נראים אאוט לגמרי, אחר כך נדבר על כדורסל. במכבי חיפה שאלתי אם הזכירו לשחקנים במחצית את הקאמבק הגדול שמכבי תל אביב עשתה בגביע, אמרו לו, רק אמרנו להם תמשיכו למלא את ההוראות. הם כבר זוכרים מה קרה פה פעם קודמת. תודה, הייתה כאן שריקה ל-24 שניות, שריקה שלא במקומה. גל לא שלט בכדור? אני משם, גל שלט בכדור? אני חושב שגל שלט בכדור. גל שלט? אם גל שלט, אז 14 וכדור לשם. החלטה נכונה. החלטה נכונה. מקל חטף את הכדור, שלט בכדור. בואו תראו את זה. הנה, הכדור רגע, הנה, הכדור בידיים שלו, לגמרי בידיים שלו, שלט וניסה למסור, ואז פשוט חטפו לו. שליטה, אבל ראית את הניהול אירוע, שני שופטים באו, לא סגרו את המיקרופון, עמדו, דיברו אחד עם השני, יופי. אוקיי, אנחנו ממשיכים חברים. ורגס. נעשה לסל ושם את השתיים שלו. סל קשה, סל קשה. ללכת לתוך הצבע על אנשים, לקחת זריקה שכזו. לנדסברג. פייבו. מקל. מילסאפ. אין לו קליעה, בגלל שאין לו קליעה הוא מחפש את המסירה, הוא כל כך לא מתואם עם הקבוצה. ניסיון עכשיו לשלוש, והכדור נכנס, וויל גרייבס. תראה, מכבי תל אביב משחקים פיק אנד רול, מצד לצד. לחיפה יש הגנת פיק אנד רול טובה מאוד ומודעות לזה. מכבי תל אביב צריכים לשחק משחק תנועה ללא כדור. הנה, שוב, פיק אנד רול. מקל. תראה איך גרייבס נכנס לצבע, מקבל את אופייבו. בנדר. ובנדר בוכה, אתה מבין? גם כבר שמישהו נכנס לצבע הוא מקבל איזה פצצה שירגיש לא נוח ולא ירצה להיכנס לשם אחר כך. הנה, בוא נראה. תראו איך גרייבס מתחייב לאופייבו ובנדר חותך בגב שלו ואז בום, מקבל מרפק ומקטר. מקל להתקפה. זו בשורה מבחינת מכבי. זו בשורה מבחינת מכבי. הכדור הזה הולך לגרייבס פנימה. לנדסברג על הגב. מדייק טוב, וואו. כן, אבל אלה שטויות שהוא החטיא עד היום, ותמיד אמרנו, וואו, זריקות קשות. הוא חי מהזריקות הקשות האלה, מהסטפ בק ג'אמפ שוט. עכשיו, אתה אומר לי מטרה, בנדר, הוא מרגיש בנוח על לנדסברג. זאת אומרת, דווין סמית הוא עוד לא עשה את זה, על רנדל הוא עוד לא עשה את זה, הנה, מגע, סטפ בק, צעד אחורה, ובורח מהמגע. זו עבירה שלישית כבר. מקל אל הסל, אין לו נקודות, אופייבו מתחת לסל, הנה השתיים.
אני לא אוהב שגל מקל מסיים עם יד אחת, דיברנו על זה באיזשהו שידור. לך סיים עם יד מלווה, תהיה יותר יציב. מקל עם 1 מ-7 מהשדה היום, זהו רוז'ו. פוגע. ההגנה של מכבי בדילי, מגיבה כל הזמן בשנייה איחור. לעומת זו ההגנה של חיפה, ומילסאפ לוקח על עצמו, נכנס לעניינים. ורגס. 3 דקות כבר מאחורינו ברבע הזה. קולמן. גרייבס לשלשה, בנדר לא מגיע, אבל יש החטאה, כדור חוזר של מילסאפ. הזזת כדור בטוחה מאוד של חיפה. מילסאפ מגיע, זה שלשה, מחטיא. אז הוא קלה 5 נקודות רצופות, הרגיש בטוח. עברה נגד מילסאפ. פאול שני שלו, חילוף, בלייזר על המגרש. בוא נראה במשחק המעבר, משך את רולדו, אל תתפוס על העמדה, שלח לו מסר. אם תאהב את זה, בין אם לא תאהב את זה. סוף כל סוף פעולה חיובית בהגנה. 6:27 על השעון, 52-27. פיירו. בבקשה, בשעה טובה. צריך לשחק עליו, אין ברירה, אמבקו איננו, רנדל איננו, ארינס זה לא פה, סימונס לא יכול לשחק. על מי אתה רוצה לשחק? אתה חייב נקודות בצבע, אתה במשחק חוץ. יפה עכשיו עם ורגס. פנימה לצ'וברוביץ', מילסאפ עבירה שלישית. תראה, מכבי התחילו להתנפל על ורגס, לצאת החוצה, אלכס חותך לצבע, אף אחד לא חיפה שם. הנה בוא נראה מי זה, מקל ואופייבו, נכון? הופ. נפלים עליו, אלכס חותך פנימה, החיפוי הגיע מאוחר, אני חושב שזה פה דווקא בנדר היה צריך במיקום יותר טוב. עוד כדור אחד לצ'וברוביץ'. חמש 53 על השעון, 54-29, צ'וברוביץ' ירד. עשה עבודה מצוינת, הקשה על אופייבו. מקל עכשיו. עם אופייבו ניסיון ל2 נקודות, הכדור שלו בחוץ. בנדר לכדור חוזר מתחת לסל. משיג נקודות וגם עבירה. אף אחד לא סגר את בנדר רחוק מהסל, בקנר היה עם הגב אליו. משלים 3 במהלך הזה. חילופים, אוחיון על המגרש במקום מקל. וזה כבר משהו אחר, כי יוגב עכשיו לבד על המגרש כמוליך כדור. מקודם הוא היה שלב ראשון עם מקל, אחר כך עם רוצ'סטי, אחר כך שלושתם היו ביחד. חיפה מכניסה כדור לבלייזר, מכבי תל אביב. התעוררות גם בהגנה, הנה בלייזר, קטנה שם לבקנר, עבירה לעבור אופייבו. כן, אבל אתה צריך לשרת את הכדור מוקדם יותר. בוודאי, 2 על 1, אתה רואה את הבן אדם מגיע אליך. בלייזר לא בקצב של הקבוצה שלו היום, עדיין טוב, אמנם 5 נקודות, אבל זה היה נמי. כדור אצלו. בקנר. גריבס. קולמן. עבירה יוגב אוחיון. אבל לפני פאול שלו. יוגב מודה, אבל אומר, אבל לפני זה היה פאול שלו. עמי אתה רואה את הלוח הזה, 54-32. תאמין לי, הוא היחידי במגרש של החוץ מהתוצאה הזאת. לא, האמת שבמחצית ניגשו אליי כולם פה
אמרו יאללה, זה המבחן הגדול שלנו, האם הקוף הגדול הזה יורד מהגב שלנו? קולמן מרחוק, מחטיא, בנדר לכדור חוזר, עבירה על בקנר. טכנית. אופייבו. בנדר עבירה טכנית. העבירה הרגילה הייתה לאופייבו והטכנית היא לבנדר. בנדר לא מבין על מה ולמה. יש לנו 2 של הפאול הקבוצתי, 21 ואחר כך טכני. Yes, 2 shots. First you and then the technical foul. You got 2 shots. You got 2 shots. Team fouls. בקנר חושב שדודי רומנו זה רע מידר. אתה רוצה שאני אזרוק גם את הזריקה הטכנית? אני 50% מהקו. בדיוק. בוא נראה מי לוקח את התיק. אחת הוא כבר החטיא בקנר. אחת יש. 50. הלאה, עוז בלייזר רצה לגשת, אבל ורגס, כן. שחקן של 75% מקו העונשין. אז רק אחת יצא מכל הסיפור. כדור של חיפה, 55-32, אין ספק הרבע הפחות טוב של חיפה הערב. משהו באנרגיות. נפילה באנרגיות. דווקא מכבי תל אביב עם סימני התעוררות קלים. וזהו קולמן. ג'יברטולומא עומד להיכנס כדי לנסות להרים את הקצב, את האינטנסיביות. והוא ורגס, לייזר. אין לו נקודות, כדור חוזר סגב. אוחיון. פאול ורגס. חיפה מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות, בעצם שתי הקבוצות מעבר לתחום. קולמן יורד. אתם ממשיכים לבחור את השחקן המזדהן, סמסו, אולי תזכו בפרס, מתנה. מסעדת הצאן, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצאן. הצאן, הבית של הבשרים. אסיקס פיוזיקס עם טכנולוגיית הג'ל הייחודית. עכשיו בחנויות. אסיקס. One is quite enough. קרם אמן 2 ב-1. גם שמפו וגם ג'ל רחצה בבקבוק אחד. מכבי תל אביב עם 4 מ-10 מקו העונשין הערב. חילופים פניני על המגרש. בנדר ירד. 4:48 על השעון, 55-33. ורגס. היה בסדר בנדר בחלק השני, אתה יודע, הוא אחרי פציעה, לא שחק הרבה זמן, פתח לא טוב. ג'יברטולומא, 3 שניות, 2 שניות. מעיף שלשה. טיפה שם מקבל עבירה מסגב שיפול עליו. מה, חיפה צריכים לקחת את עצמם ברצינות. 13-12 למכבי תל אביב ברבע הזה. כן, אוקיי, אתה יודע, זה כאילו מחליפים. שאלתי את עמית, תפס את הכדור. מחליף, קודם כל שיתוף פעולה בין השופטים מצוין היום. ב', אתה יודע, אז נכון, מחליפים סלים ובסקור נמוך וזה אולי מתאים עכשיו לחיפה, אבל בואו לא נשכח שמכבי חיפה כבר איבדה יתרונות וההתקפה שלה הייתה תקועה. הנה, מכניס את הכדור הזה לסגב. הנה ההוצאה לאוחיון שמחליף. ורגס להתקפה. מכבי תל אביב עם 30% מהשדה הערב. 13 מ-42. חיפה עם 51%. מקל. אבל מכבי תל אביב לא מנצלת מספיק את החולשה הזו של חיפה ברבע הזה. זה מה שיוצא מהיד של פניני, הכדור הזה יוצא החוצה ויהיה של חיפה. תשמע, זה הרבע שבו חיפה הוריד הרגל מהדוושה הארץ, שבו הרגל של מכבי תל אביב, כפי שאנחנו מכירים אותה, הרבעים שהיא טורפת, שהיא מזהה, מריחה דם, מה שנקרא, וזה לא קורה. אתה יודע, הם משחקים עם איזה משקולת, מכבי חיפה, העיטו טיפה את הקצב, תראה, מכבי תל אביב, חסרת ביטחון, אתה יודע, או שהם עייפים מהטיסה ומהנסיעה, 3 מ-16 מה-3, 2 שלשות עכשיו החטיאו, גם יוגב, גם פנימי, יכלו להוריד עוד יותר. בקנר, מה שם על סגב עבירה. רוצ'סטי יחזור, האמת.
לא שמתי לב שהוא לא שיחק בכלל. מה, לכאורה, זה, אתה יודע, זה רבע שלישי, הוא לא היה טוב בחצי הראשון, זה 6.5 דקות, הנה הוא מחליף את מינסאפ, הוא רצה הרכב, אני בכלל מזהה אצל טבק שהוא מזהה שהוא מעדיף סקנד גארד יותר פיזי, יותר גבוה, מאשר סק פארמר, רוצ'סטי, אפילו פארמר מקל. שיחק 8 דקות עד עכשיו, רוצ'סטי. בקנר על הקו. ב-50% בלנקו, בכלל בלי להסתכל. תבחר איזה קליעה הוא קולע. כן, ההימור הוא על זה. ניני. הולך למקל. אוחיון, לא צריך לקבל את הכדור, עיבוד כדור. פשוט. אבל זו פעולה יפה של חיפה. והנה החסרים, דויד סמית, יחד עם רנדל, בקווה, וכמובן סימונס שלא רשום למשחק הליגה. הפיק אנד רול, הטיפול פיק אנד רול טוב, זרקו את גל מקל רחוק, גל מקל חיפש את המסירה הרחוקה בפינה, אני חושב שגיא פניני היה על הקשת. פשוט, הכדור צריך לזוז טיק טק מסביב. גרייבס, בקנר מקבל את זה, דיברטולומאו, קולמן, ורגס הנעת כדור יפה. אוחיון מתערב מצוין כדי לחטוף את זה. ניני מקבל. הנה הוצאה לאוחיון. מול דיברטולומאו, מחליט לקחת אותו. תקוע. רוצ'סטי. הכל בכדרור. וואו, כמה מסתבכים. מקל דורך על הקו. התקפות לא מאורגנות. נכון שזה הרכב לא טוב, לכאורה סגב 5, פניני 4 ו3 מוליכי כדור. אבל זה קל הספייסינג, זה קל היכולת חדירה, והם לא ממוקמים טוב. דיברטולומאו. בקנר עכשיו לוקח את סגב. מגיעה העזרה של מקל. מחפשים את האיש הפנוי, מקל כבר מצליח לחפות. פנימה לבקנר, בכדורסל יוצא מן הכלל של מכבי חיפה. בוא תסביר לי מה ההבדל, אני רוצה שתסביר לי מה ההבדל. קולמן, דיברטולומאו וברקס, 3 מוליכי כדור, ספייסינג טוב, הזזת כדור, חדירה בזמן. בוא תסביר לי מה ההבדל. אתה תסביר לי. אין מה לומר, צודק לחלוטין. וזה 58-33. ראית משהו פשוט, הכי פשוט שיש. פשוט ענק. פרגון, הזזת כדור, חדירה בזמן. סיפור ההצלחה של ספורטאז' נמשך עם קיה ספורטאז' החדש 2016. רוצים לטוס למשחק NBA ולפגוש את עומרי כספי? פרטים בטלפון או באתר. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. למשחקי הכדורסל נוסעים ברכבת ישראל. How do you guys can stop Gal Mekel? It's going to be tough. You know, I played with Gal for a full season. He's strong and he leads the team very well. We've seen in the first 2 games. But we're going to play the same way we've been playing all season. We're going to play tough, aggressive, and play him like he's any other guy. זהו קולמן מחמיא כמובן לגל מקל ולאיכויות שלו. משחק כבר 4 עונות יחד, הוא שחקן קשה, אגרסיבי, צריך להיות קשוחים. צריך באופן אגרסיבי כדי לעצור אותו. מקל אגב עם 4 אסיסטים, כל שאר מכבי, אתה יושב, אסיסט אחד. יושב חזק. רוצ'סטי משאיר את הכדור הזה למקל, 2 הדקות האחרונות של הרבע השלישי. תגיד, מתי קולמן ילך לאולפן ועידה עברית? בקנר כדור חוזר בלי לקפוץ. דיברטולומאו. מילסאפ עוד מעט ייכנס. ארגס. דיברטולומאו לשלשה שנכנסת, רוצ'סטי מאחר. וזה 61
33, איזה ספייסינג. 28 הפרש. כמה אסיסטים יש לוורגס, ניב? כבר אומר לך. יש לו 14 נקודות, יש לו 5 אסיסטים. בואו רק תראה, מכדרר, סבסוב, הוא יודע בחצי העין שהעזרה מגיעה והוא יכול למצוא את ברטומאו. ותזכור שז'אן טבק הגיע למכבי תל אביב, הוא דיבר על המושג שנקרא ספייסינג וריווח. תראה את הריווח של מכבי חיפה. ואני אמשיך איתך, ניב. בקנר, אתה זוכר שבקנר התנדנד בתחילת העונה ושיבחנו את חיפה. אם היית נותן לחיפה באותם ימים אופציה לקחת את אייק אופייבו, היו לוקחים אותו. אין שום סיבה שמכבי יראו כך. אגב, היום היו לוקחים? היו מחליפים אופייבו בקנר? היום, אני מעדיף שחקנים רעבים, אתה יודע, גם מכבי חיפה, גם הקבוצה מחוברת, אין מקום. רמי גם כשהפסידו בשבוע שעבר לחולון, הוא אמר, אין שום סיבה לעשות שינויים ולחפש דברים, אני אוהב את מה שאני רואה. מילסאפ רביעית. עוד שנייה, חוטף טכנית פה. צריך להזכיר עוד דבר, נכון שפצועים שחקנים במכבי, ונכון שאתה מצפה ממכבי להופיע גם יותר טוב עם בהרכב שכזה, אבל מילסאפ קודם כל הוא בא מה-D-ליג ומה-NBA ושם צורת השיפוט היא אחרת, והוא צריך להתרגל לזה, אז... אבל בואו רגע עוד מילה, המשחק הזה חשוב למכבי תל אביב, ניב. שבוע מכריע מבחינה אירופית. מעבר למשחק עם נובוגרוד, גם מבחינת הליגה. זאת אומרת, אנחנו יודעים, יש משמעות בסיבוב השלישי מגומר ראשון ושני. ברור, בטח שירושלים בתקופה פחות טובה. כן, בדיוק, מי יארח את המשחק השלישי ביניהם, ועם המשמעות לפיינל. עוד עיבוד כדור, מקל. איזו התפרקות. 62-33. 12 עיבודי כדור למכבי תל אביב, 29 הפרש לחיפה. אורי סביר שלנו מזכיר שהקאמבק הגדול בתולדות הליגה שייך לנס ציונה שמחקה מינוס 29 באשדוד. אבל זה רק דברים שאורי סביר יודע. שאלה איך המשחק הזה מדבר עם בכלל, אתה יודע, ראינו את מכבי תל אביב חוזרת מול חיפה, אבל באמת שהערב זה נראה אחרת לחלוטין. 31 הפרש. ניב, זה אותו תרגיל התקפה שמכבי תל אביב משחקים. פיק אנד רול באמצע, מחכים לעזרה, הכדור זז, חדירה ודיש לגבוה. ארז, מכבי תל אביב עם 33 נקודות ב-30 דקות. אתה שומע מה אני אומר? מה, קבוצה... 30 דקות של משחק, הם 33 נקודות, לא היה דבר כזה. אתה מבין שכדור שלג חיובי ושלילי מתחיל מתישהו. דיברנו על זה, אנחנו שידרנו את המשחק עם לובליאנה, לא הייתה שום סיבה שמכבי יראו ככה עם לובליאנה, והם גוררים את זה. וסביר להניח שביום חמישי הם עברו יום טיסות קשה, וגם סביר להניח שאתמול היה אימון קשה. הם לא עומדים על הרגליים, בשפת הגוף, באנרגיות, בתשוקה למשחק. זו ההזדמנות של אחרים להיכנס לוואקום ולקחת את המקום שדווין סמית ורנדל ואמבקו חסרים. 20 השניות האחרונות, מכבי תל אביב מגיעה ל-35 נקודות, שמעתם נכון. ורגס 8 שניות אחרונות מול אופייבו. ורגס מקפיץ אותו קטנה לבקנר, עוד אחת, עוד דנק אחד. זהו, סיומו של רבע מספר 3 והעסק מתחמם בין אופייבו לבין בקנר. השופטים מבקשים מכולם ללכת לספסלים שלהם. בקנר שם דופק את הדנק, כנראה נאמרו שם מילים מיותרות. תודה, אני מעריך את זה, תודה. איני הוא על תקן המרגיע הלאומי, ניגש אותו לבקנר כדי להרגיע. סיומו של רבע שלישי. בוא נראה את הסימון. עכשיו התייעצות על השופטים, האם יהיו פה עבירות טכניות. 66-35. בוא נשמע את רומנו. אופייבו שמה, עבירת טכנית, בקנר שמה, עבירת טכנית. דאבל טכנית, ממשיכים כרגיל. דו צדדית, ממשיכים כרגיל. בוא נראה רק מבחינת עבירות, אופייבו, לבקנר זו עבירה שלישית, לאופייבו זו שלישית גם כן. שלום לכם, כאן מיכל רענן כץ בחיפה. פשוט לא להאמין מה שאנחנו רואים כאן הערב. מכבי תל אביב עם 35 נקודות בסיומו של רבע שלישי. אנחנו עם הפסקה קצרה בין הרבעים, קופצים ליונתן כהן כדי לראות האם הכדורגל יכול לייצר דרמות כמו הכדורסל בערב הזה. יונתן.
תודה, יונתן. אתם איתנו כאן ל10 הדקות האחרונות של המשחק. עוד מבט על העבירה הדו-צדדית והמכות שנשרקו בסיום האירוע הזה. זה הדנק של בקנר, שזורק שם כמה מילים. עכשיו אופייבו מגיע מאחוריו. העסק הזה מתחמם, ככה. רבע האחרון יצא לדרך, גלצו, אנחנו איתך. טוב, ז'אן טבק אומר, בואו ננסה לייצר עקביות ולנסות להתאים את האגרסיביות שלהם לאגרסיביות שלנו. לא להוריד את הראש, פשוט לשמור חזק בהגנה, לשחק כל פוזיישן ופוזיישן. ארז, סליחה שאני מנדנד בעניין של רוצ'סטר. אני פשוט, אתה יודע, זה בלתי נתפס לראות מה קרה לשחקן הזה. תשמע, השינויים שקורים במכבי תוך כדי עונה... 2 נקודות הערב, 1 מ-6 מהשדה. משחק חמישי רצוף, ניב, היינו בלובליאנה עם 3, לובליאנה זה היה המשחק הרביעי, זה החמישי. אתה יודע, עד היום היה רגיל שהכדור אצלו בידיים, פתאום הכדור בידיים של מקל. אז בנובוגרוד זה הלך טוב, אבל שיחקו קצת יותר תנועתי. פה משחקים סטטי, וקשה לו. אבל אתה זוכר שבסוף הרבע דיברנו על אופייבו נגד בקנר? כן. אופייבו סוחב את התסכול. אתה רואה, אתה מסתכל על שפת הגוף שלו. ורגס לוקח על מקל שלשה, קצר. ריבאונד דיברטולומיאו. וזה התפוצץ פתאום מתישהו על המגרש. חיפה עם עוד ניסיון עכשיו מרחוק, גם זה בחוץ. בנדר עודף את זה עד בקנר. ויש של חיפה. דגן יבזורי מבקש חילוף. פחות מדקה בתוך הרבע, מכבי כבר עם חילוף ראשון. רוצ'סטי יורד. יאללה. איזה חוסר אמון. מבין טבק מוריד אותו 49 שניות בפתיחת הרבע. או שעובר לו משהו בראש, לשמור אותם למשחק ביום רביעי. נו, דחילק, לשמור אותם? 49 שניות בתוך הרבע? לא יודע, להעלות את כל אין לי מושג אחרת. לא יודע, זה יכול ללכת גם לכיוון השני, להוריד לו את הביטחון לגמרי. אין לי מושג מה קורה בפנים. גריבס. לוקח את זה על בנדר. טוב, זה צוברי, נכון? כן. מקל. צריך לשחרר את הכדור במשחק המעבר. שניים כבר עוטפים אותו. מסודר. ומאבד גם את הכדור הזה גל מקל. ורגס, פאול יבזורי. איזו הגנה. איך הם תפסו את מקל במלכודת פה. אפילו רמי אדר מוחא כפיים. תראה, מכדרר, אין לו למי למסור, הוא לא מרים את הראש. מדהים. ורגס להתקפה. 66-35. קולמן. בקנר. ורגס פנימה לבקנר על בנדר, עושה עליו את השתיים, וגם עבירה. כל גלגול לצבע של בקנר זה סל. אנחנו דיברנו. בואו נראה, תראה איך ורגס מוצא אותו. קבל. אופייבו קופץ עליו עוד לפני הכדרור, לא הייתה שום סיבה. אני גם לא מבין למה קופצים על ורגס, הרי הוא לא קליעה מכדרור. הוא כלל היום רק 2 שלשות מהפינה, את האחוזים שלו כולם יודעים. משלים 3 במהלך. 69. עוד נקודה, ולחיפה יש כפול נקודות ממכבי תל אביב. לא יאומן. מקל. כל אחד מכדרר את הכדור, אין טיימינג. 6 שניות, 5 שניות, מילסאפ. איך לוקחים לו את זה? אבל הוא מצליח לתקן, מרים את זה מהרצפה ומסיים עם 2. מילסאפ. 7 נקודות הערב יש לו. 69-37. מקל שומר את ורגס. אתה זוכר שבירושלים זה היה הרכב בסוף שניצח את המשחק של חיפה, 3 הגארדים, דיברטולומיאו, קולמן וורגס. זו אופציה שרמי משתמש בה המון. דיברטולומיאו עכשיו מול יבזורי. משאיר אותו לבקנר. יש 5 שניות להתקפה. ורגס שולח את זה לדיברטולומיאו מרחוק וקולע את השלשה הזו, וזה 72-37. וכשאתה מקבל ביטחון אתה גם סבלני בהתקפה להגיע לזריקה טובה. ואני אזכיר לך, מכבי חיפה זה קבוצה שהסתבכה כשלא היה לה ביטחון. לאן הוא הולך מילסאפ? לאן הוא הולך? אנחנו זוכרים את המשחק שמכבי חיפה הובילה פה 14, 68-54 והגיעה לזריקות בסוף שעון, נכון, נגד רנדל ודווין סמית וסיפור אחר, אבל כשאתה בהתלהבות ובפרקות
אחרי הסריקה בשנייה האחרונה הולכת. קח את השלשות, חיפה 10 מ-22, 45%, מכבי תל אביב 3 מ-18. מילסה. בנדר עודף את הכדור, זוכה בו ומחטיא גם אותו. רג'י בקנר כדור חוזר, 72-38. גרייבס, איתי שגב עוד מעט חוזר. גרייבס, מול בנדר, מסובב אותו, מוציא ממנו עבירה וגם סל. מה, זה התעללות, בנדר היום עובר התעללות. אבל פאול אני לא בטוח שהיה, הוא לקח זריקה קשה, בוא נראה את זה אם נוכל. סבסוב קשה. בוא נראה ניב, הנה הופ, מקבל, ניסה בכוח, סבסוב. חברים, אתם מוכנים? עצו דרך! ותופס את הכדור. נוער ושחר. ונוער! וואלה, איזה מתנת יום הולדת, איזה כיף. כל הכבוד לך, אתה זוכר... הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין, הערב האמת שיש הרבה, לא מהחבורה הזאת, כי מהחבורה בירוק. סמסו למספר הטלפון שמופיע על המסך ואולי תזכו בפרס מתנה. שחקן נשמה מחתימים ל5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. סיפור ההצלחה של ספורטאז' נמשך עם קיה ספורטאז' החדש 2016. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי, ילו, בדרך שלך. 38 נקודות למכבי תל אביב ב-33 דקות. אגב, השיא השלילי של מכבי תל אביב מאז שהתחילה להימדד כאן סטטיסטיקה אמיתית, זה ב-1990, אז היה כמה? 57 נקודות בעונת 2008 נגד בני השרון. זה אומר שמכבי תל אביב צריכה לקלוע יותר מ... 20 נקודות כדי להשתוות לזה. גלצו, אנחנו איתך. מה שז'אן טבק אומר, הוא לא רוצה שמכבי תשחק התקפה של 1 על 1, הוא רוצה שהכדור יעבור בין הידיים של השחקנים, לשחק מושן. סגר משאיר את הכדור שלו למקל. מילסאפ לא ידע את התרגיל, הוא היה צריך לעבור על חסימה כפולה, כולם סימנו לו לעבור. עכשיו הוא מגיע מתחת לסל ומשלים 2. עכשיו זה קצת מוזר, מילסאפ הוא לא השחקן שאתה רוצה להוציא על חסימה כפולה, הוא לא קלעי, אבל אתה יודע, זו התנועה. היה עדיף הפוך, שיבזורי יצא על חסימה כפולה. ליברטולומיאו. בקנר. קולמן. ורגס. שימו לעבירת תוקף נגד בקנר. רביעית שלו. חילופים, צ'וברוביץ' על המגרש. במקומו ערב מצוין לרג'י בקנר. 13 נקודות בקנר. זה פשוט לא יומני, והוא משחק 15 דקות, 18 דקות, הוא גומר בספרות כפולות. יש לו גם 7 כדורים חוזרים. ומרגישים בטוח להפעיל אותו. מקל, עוד עיבוד כדור. מעגל חייב לשחרר את הכדור, מחזיק את הכדור, הם צריכים לעשות תנועה, לשחרר נגד הלחץ של חיפה, למסור, לנוע ולחתוך, לעשות בקדור קאט. מקל. זורי. לסגב. קצת תנועתיות, טיפה תנועתיות. יש נקודות, גם עבירה. מהלך יפה. בודד במשחק הערב. אתה לא אומר עם 3 עבירות סגב על הקו. היו נקודות ראשונות של סגב הערב. מכבי תל אביב הערב מקו העונשין 7 מ-15. קולמן. ליברטולומיאו לצ'וברוביץ', חצי מרחק. קצר. ריבאונד סגב. 5.5 הדקות האחרונות.
ניני מקבל אותו. חיפש שם את שגב, לא מצא, אבל צ'ובוביץ' לא תופס את הכדור ומילסאפ משתלט עליו. ריבאונד שם של שגב. טוב, הוא עוד לא מכיר את הליגה. הוא ניסה לקחת זריקה על אלכס, הארוך, הגדול, שלא אוכל הטיות. היה צריך לקחת אותו, גם טבק סימן פה, רווחו, תנו לו לקחת אותו לסל. הנה, בואו נראה את זה. טוב, אלכס לא אוכל הטיות, עומד ישר, ידיים למעלה, גוף גדול. 5 הדקות האחרונות. 75-42 למי שמצטרף לנו עכשיו. אני חושב שיש לו תקלה בטלוויזיה. לא, זו לא תקלה. זו אכן התוצאה, כי מכבי תל אביב רצה על המתפרצת הזו עם מילסאפ שמנסה את זה מרחוק וקולע את השלשה. פסק זמן, רמי אדר. מכבי מגיע ל-45 מול 75, הפער עומד על 30. שער השבת, שבת ביציע. כל מוצאי שבת בערוץ הספורט. Seems that he lost a bit of his confidence. Do you talk to him, try to help him regain his confidence in his shot and in his offensive game? Definitely. When you see that somebody is in trouble and struggling, we are coaching staff, myself, we talk to him. We do whatever we're supposed to do to bring him up. I don't think so that Taylor is supposed to feel any lack of the confidence because we are still having 100% confidence in. You cannot lose confidence over the period of the 1 week or 2 weeks. I think it's just question him adapting and also him physically start to feel better. התייחסות של טבקי כמובן לרוצ'סטיר לנפילה ביכולת שלו כששחקן בבעיה וקשה לו, זה התפקיד שלנו לדבר איתו, אנחנו מנסים לשפר אותו, הוא לא צריך לאבד ביטחון, בתוך שבוע זה קרה, מקווה שזה יחזור במהרה. בינתיים ורגס מפרפר. טוב, ולחובבי הטריוויה שבינינו ארז, ההפסד הכי גבוה של מכבי תל אביב עד כה עומד על 93-63 לירושלים אשתקד. 30 נקודות, אנחנו כרגע ב-32 הפרש, 30. סביב ההפסד השיא של מכבי תל אביב בכל הזמן. רמי מביא שכדור שלג שלילי וחיובי מתחיל ממשהו, גם מסוף רבע כזה של משחק שהוא כבר בגרבג', הוציא את אלכס צ'ופוביץ' והכניס את בקנר בחזר. למרות 4 עבירות שלו. שלח מסר, אני לא רוצה איזה לידה, לא רוצה שום נפילה, שום כלום, להמשיך באותה אינטנסיביות. פחות מ4 דקות לסיום, דיברטולומיאו, איזה ערב לשחקן הזה, דיברטולומיאו, 19 נקודות כבר. פסק זמן, טבק. ז'אן טבק בטירוף, למה הלכו מלמטה בפיק אנד רול עם דיברטולומיאו? למרות שזה לכאורה היה מקל ויבזורי והם יכולים לעשות חילוף אוטומט, הזמין ישר פיק אנד טיים אאוט. Try to get on shot. Listen. Let's play 4. Let's play 4, okay? Get the ball. Go for the handoff. Hey, Doogie. On this side, you are playing flat. Doogie doesn't get anything. You're going to use this play. Listen. If he comes here, please, play 1-1. Let's go, Maccabi! פחות מ4 דקות לסיום. אחד הדברים המדהימים, מעבר כמובן לתמונה הזו של שמעון מזרחי, זה העובדה שגם הקהל המקומי פה, אנחנו גילים במשחקים שבהם מנצחים את מכבי תל אביב לאיזה טירוף, לאיזה תחושה של משהו שלא קרה, גם הקהל המקומי כבר, אתה יודע, נהנה כמו מקונצרט, כבר לא בטירוף. אתה יודע, אפשר להבין, זה גרבג'. הרבה דקות של גרבג', אבל גרבג' מעניין, צריך לומר.
לא כל יום אנחנו רואים לדבר כזה. מקל. סגל מתגלגל פנימה, הכדור אצלו. הנה, שנייה האחרונה נגמר לו 24, איזו הגנה של קולמן. סגל מוצא את הכדור החוצה. קולמן, קולמן. עד סוף השידור, זה מה שנשאר לי לעבוד איתך. שילך לאולפן, הוא ילך לאולפן ואני אלמד ללמוד קולמן, אבל עזוב, ורגס אנחנו כמו נוריס, אתה רואה נוריס קולמן, אותו דבר. הסיפור של ההגנה של חיפה זה דווקא די ברטולומיאו, הוא בטוח לא היה שומר גדול שהוא בא, אבל העבודה של רמי איתו, המחויבות, העסק מדבק, תראה איך הוא שומר. רוז'ו, עוד שלושה. 12 שלשות ב-50% למכבי חיפה הערב. ומה זה, וגל מקל מוציא את הכדור אחרי סל. 10 אסיסטים כבר לורגס, סגל מסתבך. עוד עיבוד כדור, הגנה של רוז'ו. שמצליחה לאדום, מצליחה לאדום את הכדור. מקל הוציא את הכדור, בדרך כלל אתה מבקש מה-5 וה-4 שלך שיוציאו את הכדור, אבל סגל ופניני עלו למעלה. הם רק רוצים שהמשחק הזה ייגמר מכבי. מקל. אימא לשגב, העבירה קולמן, אין סלים קלים, גם בשלב הזה. ואם היינו יכולים לראות את רמי אדר, הוא סימן עכשיו עם האצבע, אגודה למעלה, לקולמן. אין סל קל, זה המסר, אין סל קל, גם שהמשחק גמור. אז מה היה לנו? היה לנו 40 הפרש למכבי תל אביב בסיבוב הקודם. היה לנו הפרש כמה? 20 היה פה לחיפה? תקשיב, הפסידו את ההפרש. אל תצחק, ההפרש חשוב. אתה יודע שההפרש חשוב, ניב? כמה הפסדים יש למכבי תל אביב היום? 6. לחיפה 7. אוקיי. אם ההפרש הוא מעל 40 והם גומרים שווה, אז מכבי חיפה גומרת את הסיבוב השני שני, וזה נותן להם, אתה יודע, בכל החשבונות של הסיבוב השלישי, הם משחקים אחרים. בחייאת ארז, האמנת אי פעם בחיים שלך שתאמר משפט כזה? לא. ורגס. מבוא ל-40 הפרש. יאללה. לא יאומן מה שאנחנו רואים כאן הערב. באמת, ברמת הבלתי נתפס מבחינה ספורטיבית. ניני. יבזורי מרחוק, גם זה בחוץ, קולמן להתקפה. האם יהיה לנו 40 הפרש? די ברטולומיאו בחוץ. ניני חוסם, זה בידיים של סגב, למקל. חודר אל הסל, ומחתיק גם את הכדור הזה. ניב, אתה העלית לי עכשיו סוגיה של 40 הפרש, אני מסתכל בדפים לראות איזה משחקים נשארו לחיפה עד סוף הליגה ואיזה למכבי, מבחינת איפה אפשר לעשות את הנקודות דקה וחצי לסיום. 86-48. גם זה נכנס, ורגס, 40 הפרש, 88-48. 40 הפרש. ניני, מילסה. יבזורי. יהיו לו כאן 2. חילופים בחיפה. חילוף משולש כדי לומר תודה לגיבורי הערב. לקולמן, לבקנר ולורגס. רמי לא הכין את עצמו למצב שהתאים הפרש חשוב. כנראה לא אמרו לו. מה יש למכבי? יש להם את נהריה בבית, את אילת בחוץ ודרבי. סלסטין. 52 שניות אחרונות, מילסאפ לוחץ אותו. עדיין סלסטין, עם סגב. הרגל, איזה צ'יפ. כן. מגיע למקל בסופו של דבר. עבירה. אין סלקר גם בהרכב הזה של חיפה. גם גלעד קרני לא נותן. ולמכבי חיפה יש את נס ציונה בחוץ, את ראשון בבית ואת אשדוד בחוץ. אוקיי.
30 שניות אחרונות, 88-53. ניסיון עכשיו לשלוש, עבירה לשלוש זריקות. עבירה של מילסה, ורגס, חוגג. על הקו, ברטולומאו, זוסמני על המגרש במכבי תל אביב. מילסאפ מסיים את חלקו. כדור אחד יש לו. גם זה נכנס. וגם זה. 91-53, גם לברטולומאו הקהל אומר תודה. על המגרש מספר 13, טל אבירם. מקל לכדור אחרון. 22 נקודות לברטולומאו. 91-53, 10 שניות אחרונות. מקל משאיר את זה לפניני, מנסה שלשה שנכנסת, על זה נאמר צוברי. 6 שניות אחרונות. ניסיון לשלוש. כדור זה בחוץ. זהו, מסתיים לו המשחק. משחק שייכנס להיסטוריה. מכבי תל אביב עם התבוסה הגבוהה ביותר בתולדותיה. עם הסקור הכי נמוך שקלעה מאז ומעולם במשחק רשמי. זה קורה הערב כאן בחיפה. 91